אבל קודם למאבק בין ימין לשמאל על גירוש המסתננים. ארגון עוצמה יהודית חילק למסתננים בדרום תל אביב כתובות של פעילי שמאל שהודיעו כי התנדבו להחביא את המסתננים בביתם. הנה. This is an address to where to go. A very good place to live. Nice house. Free meals. Free everything. You could do anything. גברת סילברמן, and member of the Knesset, אילן גילון in אשדוד. They're ready to take you. You could live very good place for free with the family, with your friends. You could go there and live there anytime you want. טוב, אז מה דעתכן על היוזמה? בשמאל אומרים שמדובר בפרובוקציה. בטח שהם אומרים שזה פרובוקציה, אבל זה שהם אומרים שהם יערכו את המסתננים בבתים שלהם, זה לא פרובוקציה. אגב, החברים שהגיעו לדרום תל אביב שמו את הפרטים של שרה סילברמן, שמו את הפרטים של אילן גילון. באמת, אני חושבת שצריך לקדם את המהלך הזה ולקחת אותו. קודם כל, שפו, ישר כוח לחברים שעשו את זה, אבל אני באמת בעד לקדם את המהלך הזה צעד אחד קדימה. אני בעד שכל אותם יפי נפש שאומרים שהם יכילו את המסתננים אצלם בבתים, שכבר מראש יוציאו דף קשר ויקלטו אותם מעכשיו. למה רק לרגע? שאתם צריכים לכמה ימים לגירוש. כן. כי אני מבטיחה לך, דנה, שדקה זה לא יעבור בשתיקה, והם לא יוכלו להכיל אותם בכזאת טוב ואהבה וחום. כן, אני ארוס קצת החגיגה. אני חושבת, קודם כל, באמת, מי שמציע להסתיר מסתננים בביתו, כדוגמת חבר הכנסת אילן גילון, באמת שיועיל בטובה ויעשה זאת, ויעשה זאת גם לאורך זמן. אבל אני חוששת שהפרובוקציות האלה, שאגב, הן מגניבות לאללה, תעלו לי יחצנים מגניב, גם מה שהם עשו בזמנו בן ארי עשה בבריכת גורדון, החשש שלי שפרובוקציות כאלה, בסופו של דבר, השטח מתוח, כרגע השטח בדרום תל אביב מתוח. החשש שלי שפרובוקציה... מתוח כבר 7 שנים. נכון, נכון. ובזמן האחרון עוד יותר, וככל שיתקרב זמן הגירוש... החשש שלי שפרובוקציות כאלה יסלימו, ומי שיפגע בסוף, זה באמת הפעילים של דרום תל אביב, תושבי דרום תל אביב, כי בסוף מי שנפגע בשטח, כן. תושבי דרום תל אביב. אני לא כן. חושבת שזו פרובוקציה, אני חושבת שזו הצעה יעילה ועניינית, ושווה לאמץ כן, אותה יותר. כן, אבל אנחנו מבינים שזה לא, לא יקרה אבל, בפועל. אבל כשהשמאל עושה פרובוקציות זה לגיטימי. אני בעד פרובוקציות. אבל זה גם לא פרובוקציה, אני בעד פרובוקציות. אני בעד פרובוקציות, אני בעד פרובוקציות. אבל בסוף, שאני שומעת את תושבי דרום תל אביב, ורק שוחחתי אתמול הייתי שפי פז בוועדת הפנים ועם עוד תושבים מדרום תל אביב ואני שומעת מה הם עוברים בשכונה בימים האחרונים שזה הולך ונהיה יותר קיצוני ומרגישים את המתח באוויר אני חוששת שבסוף הם ייפגעו במשפט אנחנו מיד נמשיך לעסוק בנושא כתבנו לירן לוי אתה מצטרף אלינו עם פרסום לגבי עוד יוזמה נגד גירוש המסתננים אבל עם חסות מפתיע כן אז אנחנו רואים בימים האחרונים בשבועות האחרונים יוזמות הולכות ומתגברות של אנשי שמאל, אקדמיה ורוח שמבקשים למנוע את מה שהם אומרים הגירוש. ואנחנו היום נתקלים בהזמנה של אגודת הסופרים העבריים שמארגנת כנס מחאה לא פחות רחב נגד מה שהם מגדירים גירוש הפליטים. שימי לב מי נמצא, מי הלוגו של משרד התרבות והספורט שנמצא מצד שמאל למעלה בהזמנה. הכנס הזה אמור להתקיים במוצאי השבת הקרובה. אנחנו פנינו למשרד התרבות נורא עניין אותנו לדעת, האם משרד התרבות התרבות יוצא נגד החלטות שהממשלה קיבלה, כמובן שמשרד התרבות לא ידע על זה, הוא משגר היום, משרד התרבות משגר להם מכתב, והוא אומר שהנושא הזה הובא לידיעתם, הם צריכים להבהיר, הם מבקשים להבהיר שאין שום תמיכה כספית לאירוע הזה, והם מבקשים מהמארגנים להסיר את הלוגו של משרד התרבות באופן מיידי, גורמים שאני מדבר איתם במשרד התרבות, גם אומרים לי שהם יבדקו מה הם יכולים לעשות כנגדם על הפרסום, על ההטעיה לכאורה הציבורית בנושא. פרובוקציה אגב, וזה מה שגורם למתיחות. בעיניי הדברים היחידים שגורמים למתיחות אלה הפרובוקציות הזולות של השמאל שכל יום עושים איזשהו אירוע אחר, שמגיעים, ששוטפים את המוח לחיילי צהל. אני רוצה להגיד לך שבתור מי שנולדה, גדלה והתחנכה בתחנה המרכזית ודרום תל אביב הארדקור, את יודעת, אני ראיתי את האנשים האלה שהיו אתמול, הם היו גם בתחילת המאבק. ושבע שנים של מאבק אנחנו חיים ממש באי-ציבות מטורף. ואני חושבת שכשמגיעים אנשים ואומרים, בבקשה, אנחנו רוצים לעזור לכם לקחת את השמאל אחרי שאנחנו עדים למתקפת תקשורת. יש עוד מישהו שהצטרף לכל נקרא לזה הקמפיין המטורלל הזה? בואו נראה קטע מהתוכנית ארץ נהדרת אתמול. רגע לפני שאנחנו כמדינת היהודים מגרשים מכאן אנשים שמבקשים מקלט אל גורל בלתי ידוע, רצינו לעצור ולחשוב על זה עוד 40 שניות בדיוק. כן, אז לדעתכן, מה דעתכן על היוזמה הזו? צריך להגיד לאנשי ארץ נהדרת שהאבותינו שהגיעו מכל העולם, מפולין, ממרוקו, מעיראק, מתימן
מכל הארצות, באו לכאן מציונות, מחזרה למולדת, ולא בגלל שהם חיפשו פרנסה יותר טובה, או אין מה להשוות, אין מה להשוות, בין הפליטים, או הם קוראים לזה פליטים, מסתננים, לבין היהודים שעלו לארץ ישראל. תרשי לי להיות קצת פחות פוליטיקלי קורקט. אני חושבת שזו בושה וחרפה שאנשים שטוענים שהם קומיקאים וצריכים להביא איזשהו בידור לארץ, א', מעזים להתערב במציאות כזאת כשאנחנו חוזרים ואומרים שהם לא מכירים גרם ממנה. יש בעיה מאוד חמורה היום באליטה התקשורתית שנמצאת שם, את יודעת, אי שם במגדלי השן שלה. היא מעזה להעביר ביקורת, להרגיש הומנית ויפת נפש על חשבון סבל של אחרים. אני מפה קוראת לאנשי ארץ נהדרת, תתביישו לכם, אל תתערבו, זה המעט שאתם יכולים לעשות, לא להתערב, ובטח על שתעזו להביע דעה. זה גם תפקידה של סטירה, אגב. זה לא סטירה. כן. זה לא קורא הלב באמת, זה לא סטירה. בואו נמשיך.